ברוכים הבאים לנכס למחירה בבלעדיות יעקב גרוסמן. הנכס נמצא בכוכב יאיר, בסמוך לכפר סבא. הנכס נמצא באחד המיקומים הטובים ביותר בכוכב יאיר, סמוך לחורש פנימי טבעי. 251 מטר מרובע בנוי על מגרש של 992 מטר מרובע. הנכס כולל 7 חדרים, ובכללם יחידת מגורים נפרדת של 2 חדרים עם כניסה נפרדת. הנכס נמצא במיקום גבוה עם נוף לכיוון מישור החוף, סמוך לשביל האופניים, מרחק לא רב מהמרכז ובתי הספר. בנוסף לנוף המדהים לכיוון מישור החוף, קיימת זרימת אוויר כל ימות השנה. הפרגולה צופה לחצר גדולה ומרווחת. בנכס יש יחידת מגורים נפרדת של 50 מטר מרובע, בעלת 2 חדרים, מוארת עם תקרה גבוהה.